שקלתי 28 קילו, ואחותי שקלה 29. אבל ככה לאט לאט אנחנו עברנו, ואני ששקלתי 38 קילו, הלכתי לבית חולים על זה, ועבדתי בבית חולים. 8-10 שעות, קשה עבדתי, וחזרתי לעצמי ככה. אז בלילה אחת, הייתי בתורנות לילה, ושמעתי שחולה אחד נורא צורח. אני רואה את החולה הזה עם שתי עיניים כחולות ובלורית בלונדינית כזאת, בחור כזה יפה. עוד לא היה לי רגש בין אישה וגבר, רק זה היה מין התעוררות כזאת. וככה התחיל הרומן, ואחר כך הוא דיבר עוד בבית חולים שהוא יוצא כבר, אנחנו נתחתן. הוא רוצה להתחתן איתי. בסדר. אז נתנו לנו 2 פתקאות לקבל בגדים, לא לקבל חליפה, ולי, לחתונה. אז צריכה משהו על הראש. אז הולכת לקופת חולים ואני אומרת, אחות תראי, אני מתחתנת, אולי יש לך איזושהי תחבושת גדולה, אפילו 2 חתיכות, 3 חתיכות, אני אתפור אותם, אחבר אותם ויעשה לי. היא אומרת, אני הולכת לחפש, היא הולכת והיא באה, היא אומרת, את יודעת, יש לך מזל. אני מצאתי תחבושת 1 מטר על 1 מטר, זה יהיה לך טוב, יופי. בשעה 6 הייתה החופה שלנו. אני לקחתי שושבינים הונגרים, אברהם לקח שושבינים פולנים. זה היה מסודר, סולידריות. כן, אחר כך. ביום הזה מה שהתחתנו, מה שאנחנו התחתנו. 7 זוגות. 7 זוגות התחתנו באותו היום. אנחנו היינו ראשונים. כבר לא היינו לבד. היה לי בעל, אז לא היינו כבר לבד. אחרי המלחמה, הרי לנו לבחורות לא היה וסת במלחמה, וגם אחרי המלחמה. אני התחתנתי, אז נכנסתי להיריון, לא ידעתי אפילו שאני בהיריון. עוד לא היה לי חזה, אז פתאום שבהיריון גדל לי החזה. הלכתי לרופא נשים, וככה סתם אני אומרת, דוקטור תראה, מה זה? הוא בודק אותי, הוא אומר, את יודעת, את בהיריון בחודש שלישי. אני קפצתי מהשולחן כמו משוגע. דוקטור, אני בהיריון? הוא אומר לי, את לא נשואה? אני כן נשואה, אבל אני לא רוצה ילד. דוקטור, תעשה לי הפלה. אני לא רוצה ילד. אני לא יכולה, לא מסוגלת לשמוע בכי של תינוק. אני שמעתי באושוויץ את התינוקות, את הצריחות. אני לא רוצה, וכל כך בכיתי. אני לא ידעתי מזה. הוא לא ידע מזה. אבל אני אשלם לך. תציל אותי, אני לא רוצה ילד. אם אין לך כסף, הוא אמר, אני לא עושה הפלה. באתי הביתה, לקחתי מגבת רטובה, הרטפתי מגבת, לקחתי מגהץ, הכנסתי לתקע, שמתי את המגבת על הבטן והתחלתי לגהץ. הייתי יכולה לעשות מהתינוק הזה איזשהו משהו. והרמתי ארונות והרמתי מה שיכולתי רק. וזה לא הלך בשום אופן. לא הלך בשום אופן. ושהבן שלי נולד, שהביאו לי אותו, אז שראיתי אותו נפש חיה וחשבתי איך אני רציתי להרוג אותו, איך אני אחר כך חייתי כל הזמן עם המחשבה הזאת, וכל הזמן התפללתי שאלוהים יתרום לי אותו, שלא יכולה. אצלנו נולד הבן הראשון, ובשבוע ימים היו 7 ילדים.
taillere, vous sur les